שאנחנו מקליטים את ההרצאות, כי בוא נדבר על זה. אז למה בעיניך זה טוב? והתחלת להגיד שיש לכל מי, שאלתי אותך טוב למי, אז אמרת גם שזה טוב לי במשהו. קודם כל זה טוב, אני חושב לכל אדם שמופיע או מרצה בציבור, להיות מסוגל לראות את עצמו אחר כך ולבחון את התוצאה. ולמה אתה חושב? כדי לראות אם הכוונה שלו באמת עוברת דרך המילים שהוא מדבר. אבל זה בהנחה שיש לו כוונה. נכון. ובהנחה שחשוב לו שהכוונה שלו גם תעבור דרך המילים, ובהנחה שהוא גם יכול לבדוק אם הוא... כי הרבה פעמים בן אדם רוצה להגיד משהו, והוא אומר הפוך, והוא בטוח שהוא אמר את מה שהוא רוצה. נכון. אתה מבין שככה זה, הוא ראה את הוידאו, הוא אמר, וואלה, זה בדיוק מה שרציתי להגיד, אבל הוא לא שם לב שהוא אמר הפוך. נכון. גם זה קיים. אבל בוא נניח שכל מה שאתה אומר נכון. מה זה בסוף נותן? נגיד שאני יש לי כוונה, נניח. לא, אם אמרת שיש לי כוונה כבר טיפה צמצם. אני חושב שתהיה לי מה הכוונה שלך. תראה, אתה מניח הנחה. ברור. אתה מניח שיש לי כוונה, תכלית, מטרה, רצון לשפר, רצון להגיע לאיזה הישג. רק מטרה, יש לך מטרה כלשהי שהיא שלך. אולי אין לי מושג מה. אולי אין לי שום מטרה. ברור לי שיש לך מטרה. איך אני לא הייתי עושה את מה שכי לשם, כל דבר שנעשה, נעשה לשם תכלית. בוא נניח, תקשיב, נניח שיש לי מטרה, אוקיי? אם לחצתי על המצלמה, למען מטרה כלשהי לחצתי, נכון? נכון. והשאלה היא, האם יש לי מטרה רחוקה, או שאין לי מטרה רחוקה? כי יכול להיות שהמטרה שלי זה לבוא לדבר, להקליט, וזהו, לא הרבה מעבר לזה. נכון. זאת המטרה. עכשיו, נכון. אם זאת המטרה, עכשיו, אם זאת המטרה, כן. אז אני כבר משיג אותה עכשיו. כאילו, זה שאני אראה את עצמי, וזה לא נתן לי שום דבר. זה שפר להקליט. כן, ניתן לך. מה זה יכול לתת לי? מה המטרה שלך? מה זה יכול? כן, תלוי, לא. תלוי כמה המטרה שלך היא רחוקה, והמטרה שלנו באנשים מצאתי היא מאוד רחוקה בדרך. עוד פעם, המטרה של? של אנשים באופן כללי היא מאוד רחוקה ומאוד רחוקה. עכשיו בוא נעשה הפוך, בסדר? אז בוא נגיד ככה, אם אין לי מטרה רחוקה, אלא מה שאני עושה זאת המטרה שלי, אז באמת אין שום, זה לא משנה, לא ישפיע עליי ברגע הזה מה שברגע הבא. נראית, מה שאני עושה ברגע הזה לא ישפיע עליי ברגע הבא, כי בכל מקרה אני כרגע לא עושה בשביל הרגע הבא, אני עושה בשביל הרגע הזה. אין דבר כזה. לא, בעניים. למה אין דבר כזה? כי אין דבר כזה. אדם לא עושה רק למען הרגע הזה. אולי כן. טוב, בשביל השתי דקות הקרובות. כשאתה אוכל, אתה אוכל כי אתה רעב, אתה לא אוכל בשביל עוד 100 שנה, אתה אוכל כי עכשיו אתה רעב, מבחינתך סיימת להיות רעב, זהו. לא, אתה אוכל כדי שאתה תוכל להמשיך להתקיים גם. אתה אוכל כדי להמשיך להתקיים. כדי שאתה תוכל להקשיב למה אתה רוצה. אני מבחינתי, אם אומרים לי שאני מת מחר, ואני רעב היום, אני עדיין אוכל, למרות שאני יודע שאני מת מחר. נכון, כדי לקיים את חייך. לא כדי לקיים את חייך. כי אני רעב, אז אני אוכל. מבחינתי, גם אם אני יודע שאני אמות בסוף הארוחה, אני עדיין אוכל. בסדר, סבבה. כי אני רעב, אז אני אוכל. מה אכפת למה יהיה אחר כך? עכשיו אני רעב, עכשיו אני אוכל, זה הכל. אתה לא אוכל רק את הרעב, אתה אוכל כי זה טוב לגוף להטיל. זה את. כן, זה. ועדיין יכול להיות שאתה אוכל אוכל בריא, כי יותר נוח לך איתו. תראה, מה שאני אומר זה כזה דבר. יכול להיות, בוא נתחיל מההתחלה. אמרנו שאם אני מקליט את הוידאויים, אז זה נותן את האופציה לשבת לראות ולנתח. נכון? שזה מלא אנשים. כאילו, מה שאתה אומר הרי זה ברור, זה לא כאילו איזו תיאוריה גדולה. זה... צלם את עצמך, תראה, תבדוק, תכננתי לומר, וזה נכון. אבל פה זה עובד קצת אחרת. אני בן אדם שלא רץ למרחקים ארוכים. אני בן אדם שרץ למרחקים אינסופיים. איזה זה בהפוך. עכשיו, בוא אני אתן לך את שני ההפכים. אם בן אדם לא רץ לשום מקום, הוא זורם, לא אכפת לו, יקרה, לא יקרה לזה. אז בכל מקרה זה לא משנה מה אני עושה עכשיו. אם לספתי הוא גלגלים, אוקיי? אבל יש גם כן תאים מהפוך. אם בן אדם חושב עד הסוף האחרון, הוא לא רץ למרחקים ארוכים, הוא רץ למרחקים ארוכים, אבל עד הסוף שלו, עד הסוף, הסוף, הסוף. אם הוא רץ עד הסוף, גם אז זה לא משנה לו מה הוא עושה. למה? כי בסוף, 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 זה לא משנה מה אתה עושה. כאילו, אם אתה מגדיר איזו מטרה גדולה, בוא נגיד שאני מגדיר מטרה שאני רוצה לגאול את העולם, נניח. נניח. זה מטרה... ענקית, נכון? עכשיו, אם יש לך מטרה ענקית... לא חייבת להיות, אבל כן. מה? לא
לא, אבל זה מטרה כאילו בומבסטית, להגיד אני רוצה שכל העולם יחשוב כמוני, נניח. כן. אז זה לכאורה זה מטרה אולימפית. כאילו, אז אתה אומר, יש לך מטרה כל כך גדולה, שב, תראה, תנתח. אבל אני, אין לי מטרה ענקית. אני, יש לי את המטרה הכי גדולה בעולם. מה זאת אומרת המטרה הכי גדולה בעולם? שכל מטרה שיש לי, אני שואל את עצמי, ומה המטרה של זה? ומה המטרה של זה? מה המטרה של זה? עכשיו, בסוף, אתה מגיע, אתה נכנס ללופ בעיקרון. אתה לא מצליח להגיד, זאת המטרה. כי אין בסוף איזו מטרה שזאת המטרה. נכון? אנחנו מסכימים? לא. מה, אתה חושב שיש בסוף מטרה כלשהי? יש בסוף, יש משמעות אובייקטיבית? יש מטרה אובייקטיבית? אישית. אישית? אבל ברגע שאמרת אישית, הסתייגת. אמרת, זה אישית שלי, אבל זה לא, אין בסוף. מה המטרה האישית שלך? יש לי הרבה. לא. כל תחום חיים, יש מטרה אחרת. תן דוגמה. ויש לה מטרות... תן דוגמה, תן דוגמה, תן דוגמה למטרה. למטרה? נגיד להיות בריא. תגיד להיות בריא. לא, המטרה היא לא להיות בריא, המטרה היא לשמור על הבריאות שלי כדי שאני אוכל להגשים את שאר המטרות שלי. ואיזה מטרות לדוגמה אתה רוצה להגשים? כאילו, מה המטרה שמניעה אותך? יש כמה, כמו שאמרתי, יש כמה. לא, תן דוגמה. אחת זה להביא אנשים למודעות. למה אתה רוצה להביא אנשים למודעות? אני לדוגמה חושב... כדי שהחיים שלי יהיו יותר טובים. עוד פעם, עוד פעם? כדי שהחיים שלי יהיו יותר טובים. אז אתה לא רוצה להביא אנשים למודעות, אתה רוצה שהחיים שלך יהיו יותר טובים. לא, אני חושב שהחיים שלי יהיו יותר טובים, על ידי זה שאנשים יהיו להם יותר מודעות. אוקיי, מה זה אומר שהחיים שלך יהיו יותר טובים? אתה אומר, אם אנשים יהיו במודעות, החיים שלי יהיו יותר טובים. נכון. נכון. מה לדוגמה? תן דוגמה. נגיד שעכשיו לנו הייתה יותר מודעות. איך זה היה גורם לחיים שלך יותר טובים? אני חושב שאנשים שהם בעלי מודעות, הם הופכים להיות אנשים שנעים לנהל איתם דיאלוג. איך זה גורם לחיים שלך? זה משפר את החיים שלי. כי יהיה לך יותר קל לדבר עם אנשים? למשל. אוקיי, אז זאת אומרת שאתה רוצה שיהיה לך יותר קל לנהל אינטראקציה עם אנשים, ובגלל זה אתה אומר, אני אביא אותם למודעות כדי שיהיה יותר נוח להם. כן, וגם זה כדי להגשים מטרות אחרות. כל דבר הוא בעצם תוצר... הוא משרת. משרת מטרה אחרת, יותר רחובה, יותר רחובה. נכון. ומה המטרה שאותה משרתות כל המטרות? המטרה זה... מה המטרה שהיא בפני עצמה? זה כבר לא למען משהו אחר. שנוכל לחזור לאלוהות. ומה המטרה שלשמה נוכל לחזור לאלוהות? כדי שנוכל עוד פעם לחזור לפה. הרי האלוהות הביא אותנו לפה. זאת אומרת, ואז נחזור לאלוהות ונחזור לפה. אבל האלוהות היא מודעות. שיש לנו עכשיו. מה, אני לא מבין מה, תקשיב, אתה אומר, אנחנו מסכימים שכל מטרה, יש משהו שמגשים אותה, ממלא אותה, והיא עצמה ממלאת מטרה, היא עצמה משרתת מטרה אחרת, נוספת. כאילו, סיבה תוצאה, והתוצאה היא סיבה של התוצאה שאחריה, וזה סיבה של תוצאה שאחריה, כל דבר. אם אני אשפוך את המים, דוגמה, אני שפכתי את המים, התוצאה היא שיש מים על הרצפה, אבל זה הסיבה שמישהו ינקה. וזה הסיבה, אז התוצאה היא שהוא ניקה, ואז זה הסיבה שהוא היה עייף, זה גרר משהו, וזה גרר משהו, וזה גרר עד אין סוף בסוף, כי זה כאילו מוביל. כן. עכשיו, מה הדבר שאליו הכל מוביל? כאילו, ובסוף, אחרי שנגשים את כל המטרות, אז מה קיבלנו? קיבלנו את המצב הטוב שלנו, אבל עם המודעות. אתה אומר, מה זאת אומרת? שבהתחלה היינו במצב טהור בלי מודעות, ועכשיו אנחנו במצב טהור עם מודעות. נכון. מה זה נתן שאנחנו עם מודעות? שנוכל ליצור. עוד פעם אנחנו צריכים ליצור. לא, תקשיב, אמרנו שאנחנו מנסים למצוא מטרה. אני לא יודע להגיד לך. יפה, כי אתה לא רץ למרחקים ארוכים מספיק, הבנת? אתה מבחינתך חושב 1,000 מהלכים קדימה, אבל לא אין סוף. תקשיב, לצאת לדרך, בן אדם אומר, בוא נצא לדרך. אתה אומר, לאיפה אתה יוצא? הוא אומר לך, לא יודע, אני יוצא לדרך. הוא פסיכי, נכון? בעיקרון, מה אתה נוסע? אתה לא יודע לאיפה אתה נוסע. אוקיי. עכשיו, אז יש מישהו שאומר, תראה, אני נוסע לצפונה. צפונה זה יעד כללי, וצפונה. אוקיי, אבל יש מישהו שאומר, אני לא יוצא לדרך, עד שלא מבין איפה אני צריך להגיע בסוף. עכשיו, אתה... רץ למרחקים ארוכים, אתה כבר חושב על זה שכולם יהיו בתודעה, ואז בסוף האלוהות תהיה עם מודעות. זה גדול. אבל אתה לא רצת עד הסוף. כי מה, כי אני שאלתי אותך ומה זה ייתן, בסוף... אין רע ביצירה. אני אמרתי שיש רע ביצירה.
נשאלתי שאלה בסיסית. אני שאלתי שאלה בסיסית. מה המטרה הסופית שהיא לא משרתת שום דבר, אלא היא עומדת בפני עצמה? עכשיו, אם אתה לא נותן לי את התשובה בשלוף, זה אומר שעוד לא חשבת על זה מספיק, וזה אומר שאתה לא רצת, שאפילו במחשבה שלך לא רצת לסוף התהליך. לא, רציתי, אבל לא עד הסוף. לא עושה. רצת רחוק, אבל בסוף אמרנו, תעזוב, זה מספיק לך. לא צריך מהרות לחפור, אבל מספיק חפרנו. מספיק לנו אלוהות עם מודעות. מה, אנחנו צריכים גם לבדוק למה? יפה, אבל אם אתה, אבל להיות אלוהים במודעות, זאת אומרת, לבדוק עד הסוף. כל ההבדל בין אלוהים ללא אלוהים, זה שאלוהים זה אין סוף. אתה יכול להיות אין סוף פחות אחד, אתה לא אלוהים. אתה מסכים איתי? אני אגיד לך מה. אתה מסכים איתי שנייה? אלוהים, הרעיון זה אין סוף. אם אתה אין סוף פחות אחד, אתה לא אלוהים. אתה הכל פחות אחד. עכשיו, אם אתה רוצה להיות אלוהים, תלך עד הסוף. בוא נבדוק עד הסוף מה הדבר. לא בערך. אז בוא נבדוק עד הסוף. האם אתה חושב, בוא נתחיל שאלה היפותטית יותר, האם אתה חושב שיכולה להיות מטרה שלא משרתת שום מטרה אחרת? דהיינו, שהיא טובה בפני עצמה. כי אם לא, אם כן, אז היא המטרה של כל המטרות. אולי אפילו שלוש כאלה. אני מאמין שיש. עכשיו, עכשיו, אם כן, תרצו לדעת מה היא, נכון? זה, להיות ממוקדים. אולי אנחנו הולכים לכיוון ההפוך. כאילו, כי אתה יודע, אתה יכול לחשוב שזה המטרה, ובסוף אם תחקור עוד מהלך, תגלה שזה מטרה אחרת, אתה צריך ללכת הפוך בכלל. עכשיו, אבל אם אין מטרה כזאת, אז במילה אין שום משמעות ממשית לתת מטרות, נכון? אנחנו גם מסכימים גם על זה. אם אין איזו מטרה סופית, אלא בכל מקרה אתה בסוף תמשיך לעבוד. ברור. אני לא משנה כמה אני עובד, אני בכל מקרה צריך להתקדם. כן. יפה, אז בוא נבדוק, אז אתה חושב שיש מטרה כזאת. כן, וכי לא מטרה מוגדרת לזמן מסוים, אלא היא מטרה כללית. בוא נחשוב, מה זה מטרה? מטרה זה אומר שיש לך דבר שהוא טוב, שאתה רוצה להשיג אותו. כן. כאילו אומר, מה המטרה? זה טוב, זה רע, בוא נשיג את הטוב. כשאתה רוצה להשיגה. לא, זה, כי אני חושב שזה טוב. המטרה פירושו האידיאל. עכשיו, האם יכול להיות דבר שהוא טוב בלי שום סיבה? הוא פשוט טוב. כן. מה לדוגמה? משחק. עוד פעם, מה טוב במשחק? איך, מה זה טוב? שאנחנו אומרים על דבר שהוא טוב. מה זאת אומרת שהוא טוב? אם אין לו שום סיבה, אז איך אתה יודע שהוא טוב? איך אתה... בוא נגיד שאתה... יש לו סיבה. יש לו סיבה. לא, יש סיבה למה הוא טוב. היא המשחקיות. תרכז. אם יש דבר שאתה... בוא נגיד שאנחנו רואים, התמונה הזאת טובה. אתה רואה את התמונה? היא טובה. מה זה אומר טובה? אני חושב שאני דבר שלב שבו אין לך טוב ורע. אז אם אין טוב ורע... רגע, אם אין טוב ורע, זאת אומרת שהמטרה הסופית היא לא יותר טובה מאשר רעה.